בוא בקמא דף ממתת, אנחנו מתחילים מהמשנה בסוף העמוד הקודם. שור שהיה מתכוון לחברו והיכה את האישה ויצאו ילדיה, פטור מדמי ולדות. שור לא משלם על ולדות. למה? למדנו למעלה, רבי יוסי הגלילי למד, הוא בא על השור נקי, כתוב שם בדף ממבט, נקי מדמי ולדות, לכן פטור. למה המשנה דיברה בציור שהיה מתכוון לחברו? הגמרא תבאר. ואדם שהיה מתכוון לחברו והיכה את האישה ויצאו ילדיה, משלם דמי ולדות. כיצד משלם דמי ולדות? שמין את האישה כמה יפה שלא ילדה, וכמה יפה מי שילדה, ומה שירדה במחיר הוא צריך לשלם. אומר רבן שמעון בן גמליאל, אם כן, מי שהאישה יולדת משבחת, מה רב שמעון בן גמליאל מתכוון לחלוק על תנא קמא? הגמרא תבאר בשתי דרכים. אלא שמין את הולדות כמה הן יפים ונותן לבעל. כמה שהולדות יפים, אם הם היו לא נופלים. ואם אין לבעל, נותן ליורשיו. הבעל זוכה בדמי הולדות, כמו שהגמרא למעלה אמרה, כשכתוב בעל האישה, אפילו בעליה בזנות. ואחר כך נותן את זה ליורשיו. הייתה שפחה ונשתחררה או גיורת, ובדרך כלל שפחה או גיורת למי נשואה? לגר או לעבד משוחרר, והוא מת ולא ילדים, אז כיוון שכל נכסיו הפקר כי אין לו יורשים, זה שהזיק וחייב לו כסף זכה בזה בעצמו ולכן פטור. מה שהמשנה נוקלת שפחה ונשתחררה ולא נוקטת הייתה משוחררת, כי בא לרמוז שאין לו עוד ילדים אחרים, כי אם יש לו ילדים אחרים אז יש לו יורשים. מדייקת הגמרא מתחילת המשנה טעמה שהשור הזה מתכוון לחברו, אבל אם השור הזה מתכוון לאישה, משלם דמי ולדות. לכאורה כך מדויק, לי מטבת תופת לרבה דברה הווה, כי רבה דברה באמר למעלה בדף מבית, שברים שנתכוונו לאישה פטורים מדמי ולדות. הגמרא שם דרשה כי נצאו אנשים יחדיו, אנשים כשהם מתכוונים אחד יתכוון לאישה יהיה פטור מדמי ולדות, אבל שברים חייבים. בא הפסוק ובא לשון נקי ללמד שגם שברים פטורים. אמר לך רבה דברה בהו הדין, אפילו נתכוונו לאישה נעמי פטורים מדמי ולדות. אז למה המשנה כאן דיברה ועד הקטני שור שהיה מתכוון לחברו? היי דנקבה אלה מתנסי פי אדם שהיה מתכוון לחברו, ולמה באדם צריך לדבר ככה? והכי כתיב קרא, כי נצאו אנשים ירדה ומתכוונים אחד לשני ולא לאישה, קטני ראי שנעמי שור שהיה מתכוון לחברו. אומר רב פופי, שור שנגח את השפחה ויצאו ילדיה, משלם דמי ולדות. זה לא כמו שור שהיכה אישה שפטור מדמי ולדות. מיתיימך אמרת מעברת בעל מעוד האזיק, כמו שהוא הזיר כלו חמור מעוברת. דאמר קרו, שבו לכם פה עם החמור, מדומה לחמור. אז תוסת מבארים שבישלם באישה כתוב כאשר ישית עליו בעל האישה, אז שם אנחנו אומרים אנשי הוא בעל השור נקי, בעל השור לא משלם תשלום כזה. אבל איפה שהולדות תהיה לאדוניה, שייכים לאדון, שם גם בעל השור ישלם. כיצד משלם דמי ולדות? אז הגמרא שואלת למה רק דמי ולדות, דמי ולדות ושבח ולדות מבעלה. אישה מעוברת נראית יותר טוב, היא בעצמה המחיר שלה עולה חוץ מהולדות. עונה הגמרא אוכנה מקומה, כיצד משלם דמי ולדות ושבח ולדות? שמין את האישה כמה יפה שלא ילדה וכמה יפה מי שילדה, אז זה תנא קמא. אמר רב שמעון בן גמליאל, אם כן, כשהאישה, מי שהאישה יולדת משבחת, מה היא קומה? מה הוא מתכוון לומר לתנא קמא? כאילו הוא אומר לתנא קמא, לפי שיטתך, כשהאישה יולדת היא משבחת. לא נכון, תנא קמא אמר שהיא פוחתת.
אומר רבי אחי כמה, הוא בא בלתניקמה בלשון שאלה, וכי אישה משבחת קודם שתלד יותר מלאחר שתלד? שאתה אומר שככה נשום את זה, והלא אישה משבחת לאחר שתלד יותר מקודם שתלד. אז אם כן, אם נעשה כזה שומה, כמה הייתה פה קודם וכמה עכשיו, הוא לא שלם כלום. לכן אל השמין את הולדות ונותנים לבן. תעניינה מאחי, וכי אישה משבחת קודם שתלד אותו מלאחר שתלד, ואלו אישה משבחת לאחר שתלד אותו מקודם שתלד, אלא שמין את הולדות ונותנים לבא. זה היה הסבר אחד של רבי. רובי אמר אחי קטני, תנא קמא אמר שהוא נותן את דמי ולדות ודמי שבח ולדות, מה שהאישה עצמה השביחה מחמת הולד, נותן לבא. אז אומר לו רב שמעון מגמליאל, וכי אישה למי שיולדת משבחת, השבח שלה בעצמה הולך לבעלה, ואין לעצמה בשבח ולדות כלום? הרי סוף כל סוף זה גם מחמת הגוף שלה, זה שהיא נראית מנופחת ובגלל זה המחיר שלה עולה, זה בסוף סוף זה שבח בגופה, אלא שמין את הולדות ונותנים לבעל, ושבח ולדות חולקים, הבעל והאישה יעשו חצי חצי. תנינה מאחי אמר רב שמעון מגמליאל, וכי אישה למי שיולדת בשבחת ואין לעצמה בשבח ולדות כלום, אלא שמי נזק בפני עצמו וצער בפני עצמו, וזה נותנים לאישה, ושמין את הולדות ונותנים לבעל, ושבח ולדות חולקים. שואלת הגמרא, קשה דרב שמעון מגמליאל, דרב שמעון מגמליאל. בברייתא הקודמת רבן שמעון מגמליאל אמר שהאישה לפני הלידה שווה פחות מאחרי הלידה. ופה הוא אומר ששבח שהאישה השביחה מחמת הולדות משלמים. משמע שיש פה שבח. לא קשיא, כאן במבקרת, בהיריון ראשון היא מסוכנת ואין לה שום שבח. כאן בשינה מבקרת, שהיא כבר ילדה את הבן הבכור, אני אומר שהיא משבחת. ורבנן דאמרי שבח ולדות ולה נמי דבא. מה איתה עם הם? איפה הם יודעים את זה? למה הם אומרים ככה? אומרת הגמרא כדתניא ממשמע שנאמר ויצאו ילדיה. אני יודע שהיא הרה. למה כתוב ונגפו אישה הרה? מה תמוד לומר הרה? לומר לך, שבח הריון לבא. שאת הגמרא ורבי שמעון בגמליאל, היי הרה מי דור ישבי. הרי הוא סובר שגם בשבח ההיריון חולקים. ניבא אלי לכדתני רב לזר בן יעקב אומר לעולם אינו חייב עד שיקנה כנגד בית ההיריון. אמר רב פופה לא תאמה כנגד בית ההיריון ממש, אלא כל היחד הסליק בישיך מלבלד, כל מקום שיעבור חמימות לבלד מחמת המכה. אז רשי אומר שהיינו כנגד כל החלל כולו, לבוקי יד ורגל, שאם הוא עיקר אותה שמה הוא לא חייב. דלא אמרנו במשנה הייתה שפחה ונשתחרה או גיורת, הכוונה שהיה לבעל גר שמת בלי יורשים והכל הפקר, אז המכה פתור כיוון שהוא זוכה בזה מן ההפקר. אומר רבי לא שנו אלא שחבל בה בחיי הגר ומת הגר, וכיוון דחבל בה בחיי הגר זכה בו הגר, ואחר כך כיוון דמת הגר זכה בו מן הגר מן ההפקר. אבל חבל בה לאחר מיטת הגר זכיה לה היא בגביו, ברגע שהגר מת היא זכתה בוולדות, הוא מחייב לשילום אלי לדידה, הוא חייב לשלם לאישה הוולדות שלה. כך סובר רב. אמר רב חיסדה מרה דיחי, דיחי זה זאת באה על השמועה הזאת, את וולדות צרור הנינו, וכי וולדות זה כמו איזה צרור וזכיה ברו שהיא זוכה בזה מבעלה? מה פתאום? אלא איסה לבעל זכה לרחמונה, אם הבעל חי הוא זכה בדמי הוולדות, לסה לבעל אף אחד לא זוכה, גם לא האישה. לכן אם הוא חבל באחרי מות בעלה גם כן יהיה פטור. מיתווה כתוב בברייתא, היכה את האישה ויצאו ילדיה, נותן נזק וצער לאישה ודמי ולדות לבעל.
אין הבעל נותן ליורשיו את דמי הנזק, את דמי הולדות. אין האישה נותן ליורשיה דמי הנזק והצער. הייתה שפחה ונשתחררה או גיורת זכה. לכאורה מה רואים כאן? שגם אם היא הוקטה, אם הוא חבל בה לאחר מיתת בעלה, הוא זכה. ואת אמרה, אמרה הוא מעדיף וממתנית מדוקים נשחבל בה בחיי הגר ומת הגר. או חנה מנעמית שחבל בה בחיי הגר ומת הגר. היא באה איתה עם באמת הברייתא מדברת לאחר מיתת הגר. ותני, במקום לכתוב זכה, תכתוב זכתה. מי זאת זכתה? האישה. ותוספות אומרים שלא צריך לגרוס ולשנות את הברייתא. אלא הכוונה, זכה מי שיש לו זכות. אם הוא יכה בו בחיי הגר, אז כל אז המזיק זכה. אם הוא יכה באישה בהלכה מות בעלה, הלכה מות הגר, שהיא כבר זכתה בזה, אז מילה, היא זכתה, הוא שלם לה את דמי הולדות. לגמרי כתנאי, האם נאמר שהמחלוקת הזאת זה כבר מחלוקת תנאים? בת ישראל שניסית לגר ונתברה ממנו וחבל בה, בחיי הגר נותן דמי הולדות לגר, זה לכולם. לאחר מיתת הגר תוניחה לחייה ותוניחה לפטור. מה אליו תנאי נינו? מי שאומר חייב לאישה זה כמו רבי, מי שאומר פטור זה רב חיסדא. אומרת הגמרא לרבי שמחייב ודאי תנאי, התנא שאומר פטור לא מסתדר עם רבי, אלא לרב חיסדא מילמד תנאי, אולי נוכל לתרץ. אומרת הגמרא לא קשיא, הרבנן או רב שמעון מגמלין, הנושא שעוסקים כאן זה לא דמי ולדות אלא זה דמי שבח שהאישה השביחה מחמת ולדות. רבנן סוברים ששבח האישה שייך לבעל, זה טון אחד לחייב, סליחה, זה טון אחד לפוטו, מה ששייך לבעל הוא פטור. רב שמעון בגמליאל סובר שחצי שייך לאישה, אז פה הכל שייך לאישה, ולכן טון אחד לחייב. שואת המראה, אי רב שמעון בגמליאל, מה היה הרי לאחר מיתה, אפילו מחיים נעמית לפלגה. גם מחיים של בעלה, אם הוא חבל במחיים, גם כן צריך לשלם לה. אז למה זה מחלוקס רק לאחר מזה? עונה הגמרא, מחיים התלה רק פלגה, היא חולקת עם הבעל חצי חצי, אבל לאחר מיתה כולי היא כבר זכתה בכל הולדות. ליוויתם אור ואור רב שמעון מגמליאל, כאן בשבח ולדות, כאן בדמי ולדות בעצמה. שמה? מה שאמרנו פטור זה דמי ולדות שכולם לבעל, מה שאמרנו חייב זה דמי שבח ולדות שחצי שייך מחיים לאישה, לאחר מיתה הכל שייך לאישה. אומרת הגמרא, אם ככה אמרה משבח ולדות לשמע דמי ולדות, מזה שכשהאישה מחיים יש לה חצי מדמי שבח הולדות, לאחר מיתה היא מקבלת הכל. בוא נגיד שאותו דבר דמי הולדות גם כן היא מקבלת הכל. ומי דרב שמעון בגמליאל לשמע גם לרבנן, כי הרי בנקודה הזאת רבנן לא חולקים עליו. אז בוא נגיד ברור כמו רבי, אמרה לא שבח ולדות דשייך הידה בגוויו, שיש לה באיזה זכות בחיים, אז זה הכי יבירו בכולו. דמי ולדות או לשייך הידה בגוויו בכלל לא זך יבירו כלל, גם לא לאחר מיתה. בוא אמני רבי בסבא מרב נחמן, המחזיק משטרותיו של גר, אדם שמחזיק שטרות של גר, כי הגר משועבד לו בקרקעות, רוצה להחזיק בזה שיהיה עבוד קרקע, ועכשיו הגר מת, מה הוא? מה זה מחזיק בשטור? עדיין תדארי הוא למחזיק, הוא מחזיק בשטר על דעת לתפוס את הקרקע, ובארי היה לא החזיק, הוא לא עשה חזקה בקרקע, אז את הקרקע הוא ודאי לא זכה. משטור אינה מלא קנה, זה לאו דעת היה שטורי, הוא לא רוצה לתפוס את השטר בשביל הנייר, לכן לא קנה כלום. הודיל מדעת אינה מהשטורי, הוא גם רוצה לזכות בנייר עצמו, ולכן הוא יזכה לפחות בשטר. כך שואל רבי בסבת רב נחמן, אמר לו אני מורי, תגיד לי, תענה לי אדוני, וכי לצור על פי צלוחיתו הוא צריך? זאת אומרת רב נחמן בעצם אומר, מה פתאום, הוא לא מחזיק את זה בשביל הנייר, אז ודאי לא זכה בנייר. אמר לו לצור ולצור. טוב, אומר רבי, משכונו של ישראל ביד גר ומת הגר, הכל הפקר, ובא ישראל אחר והחזיק בו, הוא החזיק במשכון
של הישראלי שנתן לגר. מוציאים אותו מידו ומחזירים את זה לבעלים. מה הייתה עם זה? כיוון דמיתלי גר פקה לאישי אבודי. החפץ המשכון הזה היה שייך לישראל. כיוון שזה היה משועבד, הגר לקח את זה. ברגע שהגר מת וכל השיעבוד פקע, אז זה ממילא לגמרי חוזר לבעלים, זה שייך לו. לכן מוציאים את זה מיד התופס. משכונו של גר ביד ישראל. הגר נתן לישראל משכון ומת הגר, ובא ישראל אחר והחזיק בו. זה המקורי, שזה אצלו כמשכון, כנהג במשכון כנגד מהותיו, כי זה מה שהוא תפס. וזה התופס החדש קנה את השאר. שואת הגמרא לכאורה, מדובר פה שהמשכון בחצר של הישראל שהגר היה חייב לו. אז זה המאי. תקנה לחצרו, דהאמר רב יוסי בר חנינה, חצרו של אדם קונה לו שלא מדעתו, שיקנה את החפץ, את המשכון הזה לגמרי. אמרי, אחרי במעסקינן דלייסה, שבעל הבית, המלווה הזה, לא נמצא פה, לא נמצא בעיר, איפה שהחצר נמצאת. ויש לנו כלל, כל היחד איסה לדידי, איפה שהוא בעצמו נמצא כאן, די בו, אם מקנה, מוציא קונה, אם הוא בעצמו היה רוצה לקנות, הוא היה קונה, כאן ילינה מחצר, גם החצר שלו קונה. כל היחד איסה לדידי, די בו יראו למקנה, לא ימוציא קונה, לא ימוציא קונה. אם הוא בעצמו ירצה לקנות, הוא לא יכול, כיוון שהוא לא פה, חצרו נע מלא קניה. זה גמרא כאן מחודשת. תוספות מעריך כמו ש... ואומר שבמציא בדף י' א', הגמרא בפשוט בוודאי לא סוברת ככה. וגם פה מסכמת הגמרא ואומרת, והילחסה דלסה בחצרו דלא קניה. כאן מדובר שפשוט המשכון לא נמצא בחצר של המלווה. לכן הוא לא קנה את השאר, ולכן הישראל החדש שתופס זכה בשאר. אבל אם הוא יהיה, אם זה יהיה בחצר שלו, בוודאי הוא יקנה גם אם הוא לא נמצא כאן. עד כאן דף ממתת.